של צור, הבעל של חן. יצאתי לקורס מד"צים פעם ראשונה לפני 14 שנה. היי מנוף! שלום, אנחנו שני וטל מהגרעין, וגם אנחנו יצאנו לכל הקורסים. היי טל, גם אני יצאתי לקורס מד"צים, היה לי ממש כיף. מחכה לכם, צוות מנוף. אני רוני מרומי וגם אני הייתי בקורס מד"צים. שלום, אני עומר קובני, גם אני יצאתי לקורס מד"צים. אני עומרי וגם אני עברתי קורס מד"צים. היי, קוראים לי נטע סיזל וגם אני יצאתי לקורס מד"צים. בהצלחה מנוף. שלום, אני אספי מנוף, אני סיימתי ב' שנה שעברה וגם אני יצאתי לקורס מד"צים. בהצלחה מנוף! מקסימום תותח! אהלן, אני נועם הררי, גם אני יצאתי לקורס מד"צים לפני 6 שנים, בהצלחה צוות מנוף. קוראים לי יואל שמש וגם אני עשיתי קורס מד"צים. שלום, אני עידן וגם אני עשיתי לקורס מד"צים, ואלי. היי צוות מנוף, אני יערה בדרק מבקעת הירדן, ולפני 12 שנה בערך אני הייתי בקורס מד"צים הראשון שלי. מנופניקים חמודים שלי, גם אני יצאתי לקורס מד"צים.